שהציג את הצעת האי-אמון של סיעת העבודה. אני מזמין את חברת הכנסת תמר זנדברג. שנתיים למחאה החברתית ושום דבר לא השתנה במדיניות הממשלה. הצעת האי-אמון מטעם הסיעות מרצ, יהדות התורה. המועמדת להרכיב את הממשלה היא חברת הכנסת זהבה גלאון. בבקשה גברתי, עד 10 דקות לרשותך. תודה רבה. חברות וחברים, אדוני היושב-ראש, ממרחק של שנתיים, ואתמול היה 14 ביולי 2013, שנתיים ליום שבו פרצה המחאה החברתית ב-2011, ממרחק של שנתיים ברור כבר היום ש-14 ביולי 2011 הוא אחד התאריכים החשובים בתולדות מדינת ישראל. ממרחק של שנתיים ברור גם שהיום, כשאנחנו מסתכלים אחורה אל היום הזה, לא מדובר באיזו התבוננות נוסטלגית כאל מאורע שהיה וחלף ואפשר להיזכר בו בגעגוע יותר או פחות. מדובר בהתבוננות בהיסטוריה שנכתבת בימים אלה ממש. אני חושבת, אם יורשה לי אמירה אישית, אותי באופן אישי מרגש לדעת שכרגע, בימים אלה, אנחנו לוקחות ולוקחים חלק בשינוי חברתי שמתרחש כל יום, כל שבוע, מתרחש ברחובות, מתרחש בכיכרות, מתרחש מחוץ לביתו של שר האוצר, מתרחש כאן בוועדות הכנסת, מתרחש בדירות הדיור הציבורי. שנתיים למחאה ושום דבר לא השתנה, עם סימן שאלה. אני חוזרת על הכותרת שאנחנו, סיעות מרצ ויהדות התורה, נתנו להצעה הזו. השאלה הזו נשאלה בסוף השבוע מעל דפי מוספי השבת, שכדרכה של התקשורת חתרו לשורות תחתונות. השתנה, לא השתנה. בעיניי השאלה הזו נשמעת כמעט מצחיקה. ישראל של ה-13 ביולי 2011 היא לא דומה כמעט לישראל של היום. המחאה החברתית עיצבה את המציאות הפוליטית, עיצבה את הבית הזה, עיצבה אפילו את ספסלי הקואליציה שתכף נגיע אליה, ויותר מכל עיצבה את השיח החברתי-כלכלי יותר מכל גורם אחר. אז שנתיים למחאה ושום דבר לא השתנה. הרבה השתנה. הרבה השתנה מלבד במקום אחד, מלבד במדיניות הממשלה. אם נחשוב על זה רגע, זה די קשה להאמין שהממשלה שקמה כתוצאה ישירה של השינוי הפוליטי של המחאה יכולה להיות כל כך דומה לממשלה שקדמה לה. זאת ממשלה שהמחאה הייתה מכוונת ישירות נגד המדיניות שלה. והממשלה החדשה עוד הגדילה לעשות. אם הממשלה הקודמת נענתה ולו למראית עין לתביעות המחאה החברתית, למשל באמצעות הקמת ועדת טרכטנברג, נדמה כאילו הממשלה הזאת, הנוכחית, הפכה את המלחמה בשינויים שדרשה המחאה למדיניות המרכזית שלה. באחד מטורי סיכום המחאה בסוף השבוע כתב העיתונאי נועם שיזף, אני מצטטת: יש משהו עגום בכך שהתקציב הראשון שהמחאה הולידה שודד את מעמד הביניים כדי לחסות חוב שהותירה חגיגה במרכאות שאליה איש מאיתנו לא הוזמן. סוף ציטוט. אז אם יש מאפיין אחד למציאות החברתית-כלכלית והפוליטית של קיץ 2013, הוא שהציבור נאבק. הציבור נאבק באומץ, באחריות, מתוך הרבה מאוד ידע כלכלי עמוק, מאבק הירואי, מאבק שמתנהל בהתנדבות. ומנגד הממשלה מגייסת, זה נדמה שמגייסת את מיטב המוחות, את טובי הכישרונות, כדי להילחם במאבק הזה. ואני רוצה לתת מספר דוגמאות. אחד המאבקים החשובים שמתנהלים בשנתיים האחרונות, והוא מאבק שעלה ישירות מהמחאה החברתית, הוא מאבק הגז. מאבק להשארת המשאב הטבעי החשוב בידי המדינה ולתועלת אזרחיה. זה מאבק שכבר היו לו הצלחות. הוא הצליח לפרסם את הפרוטוקולים של ועדת צמח, הוא הצליח להפחית את אחוז הגז שמיועד לייצוא, והוא הצליח אפילו להציב סימן שאלה מהדהד מעל הצורך לייצא בכלל את הגז הטבעי. ומה עשתה הממשלה בתגובה? העבירה את ההחלטה על ייצוא הגז במחטף, מבלי אפילו לקיים את הדיון כאן, בבית הנבחרות והנבחרים, מייצגי הציבור. דוגמה נוספת, אחד השינויים המשמעותיים שיצרה המחאה הוא חתירה להנגשת מידע וידע. המחאה חרתה על דגלה שקיפות בלי גבולות, בלי תנאים, בלי אבל, בלי הסברים ובלי תירוצים. הופעתה של תקשורת אזרחית, אמיצה, בלתי תלויה, תקשורת שמייצגת את ה-99%, את 99% שזה כולנו,
בולטת במיוחד על רקע משבר חריף באמצעי התקשורת הממוסדים, אלה שנמצאים בבעלות ה-1%, אלה שכשלו שוב ושוב בשנים האחרונות מלספק לציבור את הידע, את התחקירים ואת החשיפות שדרושים בדמוקרטיה. אל מול כישלון זה הופיעו בשנתיים האחרונות ארגונים כמו כנסת פתוחה, המשמר החברתי, חדר המצב, בלוגים, צלמי סלולרי ויוסטרים שמעבירים לציבור באופן בלתי אמצעי מידע ממחוזות חשובים כל כך שהיו עלומים ובלתי נגישים לו בעבר. ומה עושה הממשלה בתגובה? מסתירה את הפרוטוקולים של ועדת הריכוזיות שחברת הכנסת זהבה גלאון נתרה לבית המשפט כדי לדרוש את החשיפה שלהם, דבר שנדמה היה שהיה צריך להיות מובן מאליו. מסתתרת בכל מיני תרגילים נכלוליים מפני שקיפות בוועדת גרמן, ועדה שבוחנת את ההפרטה במערכת הבריאות, ומתחמקת אפילו מהבטחה מפורשת של שרת המשפטים לחשוף את דיוני ועדת השרים לענייני חקיקה. דוגמה נוספת מתחום אחר, שנת ההתאגדות. הגדירה העיתונות הכלכלית את שנת 2013, לאור מספר C של התארגנויות עובדים חדשות, עלייה של 60% במספר העובדים המאורגנים החדשים, ולמעלה מ-40 התאגדויות חדשות,